היי, אני נמצאת עם אמיר חונגה, סמנכ"ל בכיר ב-AllCloud. שלום. שלום וברכה. רציתי לשאול אותך על החיבור בין AWS וסיילספורס, מה הוא נותן לנו, מה הוא מחדש לנו, מה הוא נותן שלא היה קודם. אז אני חושב שפריצת הדרך הייתה בעיקר כשסיילספורס יצרו את הייפרפורס ועברו להיות פיזית בתשתיות של AWS, וזה פתח עולם שלם, בעיקר בעולמות הדאטה, עולם של טכנולוגיות מחוברות ושיתוף פעולה אסטרטגי וטכנולוגי בין שתי ענקיות הטכנולוגיה האלה. איפה בא לידי ביטוי היתרון היחסי של AllCloud? איך אתם ניגשים לפרויקטים כאלה כדי שיהיו מוצלחים? שני אבני היסוד של AllCloud הם AWS וסיילספורס, ולאורך שנים זה ההתמחות שלנו. ומה שקרה עם החיבור החדש הזה, זה אפשר לנו להיכנס יותר עמוק לעולמות הדאטה, ולתת איזה שהם בלופרינטים מוכנים לקסטמר 360 אמיתי, שמידע שמגיע גם ממקומות שהם אחרים מה-CRM, גם מידע שמגיע ממערכות ERP, מבק אופיס, מ-Unstructured Data, לתוך עולמות הדאטה של AWS, לחבר את זה לתוך עולמות הדאטה של סיילספורס ולהריץ מעל זה את כל יכולות ה-AI ו-Machine Learning שמאפשרים לנו להשפיע על הביזנס. AllCloud יודעת היום בדיפלוימנט של כמה ימים לתת פתרונות מוכנים שמשלבים AWS וסיילספורס. תודה רבה.